רגע לפני שאתם יוצאים לראות מטאורים השנה, תראו את הסרטון הזה עד הסוף. אז ב-12 באוגוסט זה שיא מטר הפרסאידים הבאמת מצוין, רק שהשנה, בלילה של השיא יש ירח מלא כמעט כל הלילה. והאור שלו יפריע לראות את המטאורים, אז גם ככה אין טעם לנסוע רחוק למקום חשוך. וחוץ מזה, מהניסיון שלי בלילה של שיא הפרסאידים, החניונים במדבר מפוצצים לגמרי, ולפעמים יש אפילו פקקים בדרך למצפה רמון. אז השנה לא הייתי נוסע במיוחד למדבר בשביל שיא המטר, אבל הנה מה שכן הייתי עושה במקום זה. אופציה ראשונה, לראות את השיא מהמרפסת או ממקום קרוב לבית. בגלל הירח המלא אתם גם ככה תראו רק את המעט מטאורים הזוהרים ביותר, אז שלא תצפו לראות המון, אבל היי, לפחות לא נסעתם רחוק ויהיה לכם די נוח. אופציה שנייה, ללכת לראות מטאורים בלילות של שלישי ורביעי הקרובים. בתחילת השבוע הקרוב, סוף חודש יולי, הירח כמעט לא יפריע לכם לראות, וזה גם השיא של 3 מטרות מטאורים אחרים. אבל קחו בחשבון שאלה מטרות די חלשים, וגם שלושתם ביחד כנראה לא יגיעו לכמות המטאורים שיש בשיא הפרסאידים. או אופציה שלישית, לחכות למטר הג'מינידים בדצמבר. יש בו המון מטאורים והוא אף פעם לא מאכזב, עם הרבה יותר שעות חושך והרבה פחות עומס. והשנה בשיא שלו הירח זורח רק אחרי חצות. רק שימו לב שאם אתם נוסעים ללילה במדבר בחורף, קפוא שם ברמה חריגה, אז באמת תיקחו כל דבר חם שיש לכם, כאילו אתם נוסעים עכשיו לסקי או משהו. אז מצטער אם הרסתי לכם ושיהיה בהצלחה, ותשתפו את זה עם מי שצריך לדעת.